ערב טוב לכולם, שלום, כן, אני רואה שנפתחות מצלמות, תודה לכולם, מי שיכול לפתוח מצלמה, כמובן אני אשמח אם תפתחו מצלמה, קיבלתי כמה הודעות על כאלה שלא יכולים לפתוח מצלמה, ואני מבין לאור הנסיבות, כמובן מי שיכול, אני אשמח מאוד, תהיה לנו אווירה קצת יותר של קורס, למרות הסיטואציה שהמדינה נמצאת בה, זה נחמד. אוקיי, אני רואה שאתם פותחים, תודה רבה לכולם. שלום, אני דוקטור אייל להב, אנחנו בקורס ניהול פיננסי, ומיד נתחיל רגע, בואו נעשה כבר שיתוף מסך. אוקיי, יופי, ועכשיו אתם בטח גם רואים. טוב, אז תודה לכולם, אני רואה גם, מזהה גם הרבה פרצופים שאני מכיר, אז שלום לכל מי שאני מכיר, ונעים לראות אתכם שוב, שאפילו נעים מאוד. בואו נתחיל בשאלה פשוטה, ככה להתחמם, מי זה? נגיד בנק ישראל. תודה רבה דניאל, נגיד בנק ישראל, איך קוראים לו? ירון אמיר. יפה מאוד, פרופסור אמיר ירון, ולמה החלטתי להציג דווקא אותו רגע אחרי שפתחנו את הסמסטר? כי עולה לנו את הריביות לשמיים. נכון מאוד, אבל מה הוא עשה השבוע ספציפי? הוריד את הריבית. נכון, הוא הרחיק אותה טיפה מהשמיים. ולמה הוא החליט השבוע להרחיק אותה טיפה מהשמיים? אגב, בניגוד לציפיות, ולא חשבו שזה, מי שלא מכיר, אז זה מה שקרה השבוע, אתם יכולים לקרוא. למה הוא החליט להוריד לנו קצת את הריבית, למרות שבעולם המערבי עוד לא כל כך מורידים את הריבית, שמאוד עלתה בשנים האחרונות, אז למה הוא החליט דווקא כן להוריד את הריבית? מה גורם לזה? מלחמה, להקל על הכיס. נכון מאוד, וזה גם כתוב כמובן בשקף, אתה צודק, ינון, בהחלט. תראו, נגיד בנק ישראל, כן נגיד בנק ישראל, ומי שלמד איתי בעבר יודע, דיברתי הרבה על התפקיד של בנק ישראל, גם בקורסים קודמים. התפקיד של בנק ישראל הוא לקבוע או להשפיע על האינפלציה, שלא תהיה אינפלציה גבוהה, שלא תהיה דיפלציה, שזה הפוך מאינפלציה, והכלי המרכזי שלו זה שינויים בריבית והגדלה של כמות הכסף במדינה והקטנה שלה. עכשיו, אנחנו אחרי תקופה של אינפלציה מאוד גבוהה בעולם וגם בישראל. בישראל כרגע יש סיכון משמעותי לאינפלציה, למרות שיש קיטון כביכול בהוצאות בגלל המלחמה, ואתם יודעים, אנשים בישראל עוברים דברים משמעותיים כבר 3 חודשים, למרות זאת יש סיכון לאינפלציה. מה יכול לגרום לאינפלציה עכשיו? שיכול להגיד, הימורים, לנחש. המשך היחלשות השקל. אוקיי, נכון, אם פתאום בעולם יחליטו שכן מסוכן כאן יותר ממה שעכשיו היה כמה שבועות שהחליטו שפחות מסוכן כאן, אז היו מוכנים לקנות שקלים. אבל אם פתאום שוב לא היו מוכנים לקנות שקלים, אז השקל שוב ייחלש, ואז כל דבר שנקנה מחול יהיה יקר יותר. זה ייצור אינפלציה. אוקיי? כי יותר יקר לנו לקנות דולרים ויורו, אז כל מה שהיבואנים שלנו קונים יותר יקר. בהחלט. זו דוגמה אחת. מה עוד? משהו שקשור לא יודע, להגיד? פחות סחורה מגיעה אלינו לנמלים. נכון, ובגדול אגב בכלל מגיעה לעולם. מה קורה למחירים בעולם בגלל ים סוף? מה הסיכון הקטנת היצע והגדלת ביקוש. אוקיי, בדיוק. קודם כל, תחשבו על ספינות שצריכות עכשיו לשוט מסביב לאפריקה, כי הם לא יכולים לעבור דרך התעלה במצרים, אז עולה להם הרבה יותר כסף ולוקח להם הרבה יותר זמן לשלוח סחורות, ולכן המחירים מתייקרים. מחירים מתייקרים אומר אינפלציה, אוקיי? אז יש סכנה לאינפלציה, ובכל זאת נגיד בנק ישראל הוריד את הריבית. הוא גם הזהיר. הוא אמר, תקשיבו, ממשלה יקרה, אתם צריכים להתנהל בצורה זהירה כרגע, אם אתם רוצים שאני אמשיך בזה. בנוסף, הוא אמר, אני לא מתחייב שאני אמשיך להוריד את הריבית, תלוי מה יקרה. וזה מאוד חשוב, כי הבנק המרכזי חייב להיות המבוגר האחראי תמיד, וזה בעצם התפקיד שהוא שיחק, למרות שהוא הוריד את הריבית, וזה היה לא צפוי, לפחות ממשיך לשחק בטקסט שהוא כותב כמבוגר אחראי.
אוקיי? אני לא בהכרח אמשיך, תלוי מה יקרה כאן, וכך הלאה. בכל מקרה, ריבית בנק ישראל. ריבית בנק ישראל מרכיב מאוד משמעותי, במה שאנחנו נתעסק בו יותר מחצי סמסטר, שזה הלוואות מכל מיני סוגים, בעיקר אגרות חוב. אוקיי, הריבית בבנק ישראל זה הריבית הבסיסית, וזה מאוד מאוד רלוונטי, הריבית הזאת והציפיות לאינפלציה, וזה יהיה קשור לדברים שנתעסק איתם. ובגדול היום אנחנו בשיעור מבוא, אז זה היה נכון להתחיל דווקא בזה. בואו נעבור לדברים טכניים רגע. אלה פרטי הקשר שלי. בעיקרון, אם מישהו רוצה שעת קבלה בזום, כן, כמובן בזום, אפשר לתאם, נעשה אותה לפני השיעור, בסדר? ובמקרה ויהיה צורך, יש כאן את שני כתובות האימייל שלי, אם תרצו, והמצגת כבר באתר. כולכם אמורים להיות לדעתי סטודנטים ותיקים, כלומר אין לכם בעיה של כניסה למודל, נכון? אבל אם יש, אז כאילו, תתקנו אותי. אבל בוודאי כל מי שאני מכיר כאן, מן הסתם אני מכיר כי אתם ותיקים, אבל אחרים גם. טוב, הדרישות הקורס הן מאוד מסובכות, רק בחינה. אז כאן לא נראה לי שיהיה מסובך מדי. 100% מהציון הסופי, בחינה אמריקאית, יהיה לכם 2.5 שעות. גדול 15 עד 20 שאלות אמריקאיות, תלוי בחומרים שנספיק. מה עוד טכני? 10 מפגשים כמובן במקום 13, אז הורדתי תכנים, התכנים שהורדתי, אם זה מעניין אתכם, זה צד מתמטי שלקח 2.5 שיעורים בדרך כלל על נושא של מינוף מודניאני ומילר, משהו שקשור לתמחור מניות, ואולי את הנושא האחרון שלנו של מימון המונים, אולי נראה איך אנחנו נתקדם. בסדר? זה הדברים שהורדתי, בגדול הורדתי אזור ה-25%, 30% מהחומרים. אז ככה להתאים את זה לסמסטר שלנו, אבל מאוד ניסיתי שזה לא יפגע לנו במהות שלו. בסדר? זה היה, כי בסופו של דבר אני רוצה לתת לכם ערכים נוספים, וזאת הייתה הדילמה. היום השיעור מבוא נזכור כל מיני דברים, ואחרי זה מהשיעור הבא יש כבר הרבה שיעורים שיש גם חישובים, אבל היום זה יותר כללי. חבר'ה, שאלות. זה הזמן. שאלות טכניות, מהותיות, מה שאתם רוצים, תשאלו לפני שמתחילים. אוקיי, יש הרבה שאלות, אני אוהב את זה, אז אני אגיד אולי כמה מילים על עצמי. אז אני, כאמור, אייל, למי שלא מכיר, המחקר שלי הוא בתחום של כלכלה התנהגותית, מימון התנהגותי, הפסיכולוגיה של הכסף, ובאופן כללי קבלת החלטות. אני מלמד קורסים במימון כבר 13 שנים. אני חבר סגל באוניברסיטה הפתוחה, ובאריאל אני, מה שנקרא, מרצה מן החוץ, בקורסים ב-MBA, אני אוהב ללמד, ולכן חשוב לי ללמד, כי כרגע באוניברסיטה הפתוחה אני פשוט בתפקיד שאני כבר לא מלמד בכלל, אז חשוב לי להיות כאן וללמד. את הקורס הזה באריאל לימדתי, זאת פעם שלישית, אבל לימדתי אותו הרבה גם במקומות אחרים. זה מה שעולה לי כרגע בראש. כאמור נוכל לדבר על הרבה דברים בהמשך, אבל היום יש הרבה דברים, אז נראה לי מספיק לבינתיים. טוב, היום אנחנו עושים איזו סקירה כללית, גם איזשהו יישור קו, גם שיעור הבא יהיה איזה יישור קו, כי חלק למדו תכנים שקשורים להיוונים רק בתואר ראשון, חלק בתואר שני לפני סמסטר, אז יהיה לנו קצת תחילת הקורס של יישורי קו, שנתאפס, ואז אנחנו נתקדם. בואו רגע נדבר באופן כללי. אנחנו בקורס ניהול פיננסי, אנחנו מדברים על התפקיד של המנהל הפיננסי, חלק מהדברים שנדבר עליהם כמובן רלוונטיים גם לכם ברמה האישית, אבל המסגרת הכללית היא, יש לנו פירמה, ויש לנו מנהל פיננסי שאחראי על התזרימי מזומנים ועל הכספים, ואנחנו לומדים כלים שקשורים לעולם תוכן הזה. אוקיי? זה ככה הרקע. אז בואו נראה. אז קודם כל, תאגיד בהגדרה, ואני יודע שלמדתם את זה, ואנחנו רק, בסדר, חוזרים מהר על הדברים למי שעבר מלא זמן מאז שהוא למד את זה. אז תאגיד זה כל ישות משפטית שהיא מופרדת מבעלי המניות שלה. אנחנו מדברים על פירמות, בעברית תאגיד. בדרך כלל פירמות הן בערבון מוגבל, שזה בגדול אומר שבעלי המניות לא אחראים אישית לחובות התאגיד, אלא אם כן הם עשו דברים ממש רעים, ואז עושים מה שקוראים לו הרמת מסך,
אבל בגדול יש הפרדה. מה שאני כבעל מניות השקעתי בחברה, זה המקסימום שאני יכול להפסיד, לא מעבר לזה. יש חברות פרטיות שהן לא נסחרות בבורסה, ואז הן חייבות בדיווחים על מה שקורה בהן, שהם הרבה יותר מצומצמים, ואם חברות רוצות לגייס כסף, לא רק באופן פרטי, אלא גם מהציבור, אז הן יכולות להפוך להיות חברה ציבורית, להנפיק מניות בבורסה, ובמצב כזה, מי שהקים את החברה לא בהכרח יהיה בעל השליטה בחברה. אוקיי? כלומר, אנחנו יוצרים מצב של הפרדת בעלות משליטה. אנשים שמשקיעים בבורסה יכולים להיות בעלים של החברה, אבל הם לא בהכרח בעלי שליטה. טוב, אז לקורס קוראים ניהול פיננסי. אז השקף הזה רגע עושה סדר במה המשמעות של פיננס, אוקיי? יש שני חלקים לניהול פיננס. החלק הראשון הוא חלק שמתעסקים בו בעיקר בקורס מימון, יסודות המימון, תורת המימון, כל אלה. שזה החלק שקשור לתקצוב הון, ששואלים שאלות שהן ברמת הפעילות, באיזה נכסים או באיזה פרויקטים כדאי להשקיע, כל מיני דברים שלמדתם אולי בקורס שקשור למימון על היוון, מציאת שווי נוכחי, NPV אולי למדתם, כן, כל מיני דברים כאלה. והדבר האחרון הוא אולי גם בהקשר הזה, איזה פרויקטים לסגור. אם הערך הנוכחי של הפרויקט הופך להיות שלילי, אז לא כדאי כבר להמשיך איתו וכדאי לסגור. זה קורס מימון, זה לא אנחנו כל כך, כמעט לא ניגע בזה. אנחנו נוגעים בצד השני של ניהול פיננסי, שהוא מדבר על איך מגייסים כסף. אוקיי? או במילים בצורה יותר רחבה, כיצד החברה צריכה לממן את ההשקעות שלה. זה קשור גם למבנה ההון. כמה הון עצמי וכמה הון זר, כלומר הלוואות, וגם איזה סוג של הלוואות ואיזה מההלוואות לבחור, ואיזה הון עצמי. יש כאן הרבה שאלות קטנות יותר. אז דוגמאות לזה, האם קיים סוג מימון עדיף? נגיד, האם כדאי לי לקחת עכשיו הלוואה בנקאית, או כדאי לי אולי להנפיק איגרת חוב בבורסה? האם כדאי לי לקחת הלוואה ל3 שנים או ל10 שנים? נלמד על מח"מ, משך חיים ממוצע בהמשך, זה קשור לדבר הזה. מהו תמהיל המימון הרצוי? כלומר, עד כמה אנחנו צריכים למנף, להגדיל את החוב הפיננסי? האם אנחנו רוצים הרבה הלוואות ביחס להון העצמי או מעט? הנושא הזה של מינוף הוא נושא קריטי בחברות. אנחנו נגיע אליו לקראת סוף הקורס, אבל היום אני כן קצת אגע בו, בסדר? לפני שמגיעים למינוף, קודם נדבר בנפרד על איגרות חוב ובנפרד על מניות, ואז נחבר את זה על ידי דיון במינוף. זה יהיה הסוף של הקורס. הדבר האחרון אולי, כמה דיבידנדים נחלק לבעלי המניות. על דיבידנדים נשקיע בזה שיעור שלם. דיבידנדים זה דרך של חלוקה של הרווח בחברה לבעלי המניות, ובין היתר זה מקטין את ההון שקיים. אז זאת שאלה מאוד מאוד מהותית. אנחנו נשקיע בזמן בשאלה הזאת. אוקיי? כבר עכשיו אני רוצה לגעת בדברים שקשורים. אמרנו שאנחנו מתעסקים בתפקיד של הניהול הפיננסי. הנה באמצע יש לנו את המנהל הפיננסי, כן? Chief Financial Officer, מי שמכיר CV באנגלית, קורות חיים באנגלית, לפעמים רואים את זה. טוב, אז הוא נמצא איפשהו באמצע. יש את השווקים הפיננסיים, יש לנו את הפירמה עצמה, שיש לה את הפעילות שלה, ואיפשהו יש לנו את ה-CFO. בסדר? עכשיו בואו רגע נסתכל על שלבים שקשורים לגייס כסף, ומה עושים עם כסף שנוצר בכם. אז בואו נעשה שלב ראשון. חברה מוקמת, כסף, בדרך כלל על ידי משקיעים שהם בעלי מניות בהתחלה, כסף מגויס. אחרי זה הוא יגויס גם בדרכים אחרות. המנהל הפיננסי עוזר בהחלטות של איך ואיפה להשקיע את הכסף בפעילות של החברה. עכשיו בואו נהיה אופטימיים, החברה הולך לה, ומהפעילות שלה לא רק מפסידים כסף, אלא בהמשך גם מרוויחים כסף. אז
Cash generated by operation, כן, החברה מייצרת כסף בפעילות שלה, ואז המנהל הפיננסי צריך לקבל החלטות משמעותיות, מה עושים עם הכסף. חלק גדול מההחלטות האלה זה לא הוא לבד, זה גם ישיבות דירקטוריון, אבל ההחלטות האלה הן מאוד מורכבות, ובואו ניקח שתי אפשרויות מרכזיות. אפשרות אחת, להשקיע מחדש את הכסף בחברה. למה לעשות את זה? חבר'ה, בואו נעשו רעיונות, למה להשקיע מחדש בחברת הכסף? שיותר כסף יעשה יותר כסף. אקספוננציאלית. אוקיי, אז תודה. אז היה לנו שיותר כסף יעשה יותר כסף, זה היה ליאור לדעתי, זיהיתי נכון, ומה היה עוד? להשתמש בפיתוח. אוקיי, מיכאל, יפה, להשתמש בשביל פיתוח, בשביל להרחיב את הפעילות העסקית, נכון? או בשביל לא להישחק, עם הזמן אם אנחנו לא משקיעים, אז האחרים ישקיעו יותר מאיתנו ואנחנו נשאר מאחורה. אלה דוגמאות מעולות למה אנחנו רוצים להשקיע בהחלט. ויותר קל לי להשקיע כסף שכבר יש לי בפעילות העסקית, ולא לחפש מאיפה לגייס עוד כסף. בסדר? אז הנה סיבות טובות מאוד למה להשקיע מחדש כסף שכבר יש לי. אוקיי? חשוב להגיד אגב, אנחנו נעשה את זה רק אם אנחנו חושבים שההשקעה הזאת באמת תהיה אפקטיבית. זאת אומרת, היא תגדיל את הערך של החברה. אחרת חבל. אם אני לא מוצא אפשרויות טובות להשקיע בחברה, מה עוד אני יכול לעשות עם הכסף? לחלק את דיבידנדים. יפה מאוד, אז שוב תודה ליאור, בהחלט לחלק כדיבידנדים. אני יכול לחלק את הכסף כדיבידנדים, אפילו יש לי על זה חץ, הנה הוא כאן, להחזיר את הכסף למשקיעים, אנחנו דיברנו על דיבידנדים, אז אני יכול להחזיר לדיבידנדים, אגב אפשר גם למשקיעים אחרים, גם מי שנתן לי הלוואות הוא סוג של משקיע בחברה, אין לו בעלות, כן, אבל הוא משקיע בחברה, ואני יכול גם להחזיר חלק מההלוואות עם הכסף הזה, ואלה הדילמות שלנו, מה לעשות עם הכסף, ומנהל הפיננסי, אלה לא דילמות פשוטות, כן, זה דילמות מאוד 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 מורכבות, ונדון בכל מיני מרכיבים יותר מורכבים שלהם בהמשך הקורס, אבל כבר עכשיו רציתי להעלות את זה לפני השטח, הדילמה של מה לעשות עם הכסף היא דילמה משמעותית של המנהל הפיננסי. זה אפילו קשור לרמת המינוף. כלומר, אם אני מחזיר עכשיו כסף כדיבידנדים, אז יהיה לי פחות הון עצמי, זה משפיע על רמת המינוף. אם אני מחזיר עכשיו הלוואות, זה משפיע על רמת המינוף. מינוף זה כמה הון עצמי יש לי וכמה הון זר. בסדר? אז ההחלטות האלה מאוד מאוד משמעותיות. דיבידנד נחשב להחזרת כסף? דיבידנד, לא, דיבידנד בפני עצמו זה חלוקה של הון עצמי. הוא לא מוגדר באופן נקי כהחזרת כסף. אם אני מחזיר הון של חוב, כלומר חלק מהחוב שלקחתי, זה ממש הקטנת מימון, אוקיי? זה נקרא חלוקת רווחים לבעלי המניות, אם אתה רוצה את ההגדרה הפורמלית ממש. בסדר? זה באופן פורמלי. אוקיי, זה היה דניאל, נכון? כן, תודה. אוקיי, טוב. אז קצת עם מה עושים עם הכסף שבחברות, כסף שחברות מגייסות, הולך ברובו להשקעות ברכוש קבוע בחברות גדולות, וחלק קטן ממנו זה השקעות בהון חוזר, זה לקנות נגיד מלאי, פערים בין תשלום לעובדים, לתשלום ללקוחות, כל מיני דברים שקשורים לפעילות ולגידול של החברה. אבל רוב הכסף הולך להשקעות שקשורות לצמיחה, ונשאל שאלה, אני חושב שהיא די פשוטה, האם כל החברות זקוקות למשאבי מימון על מנת לפעול, לדעתכם? חברות עסקיות, אגב, אנחנו מדברים רק על חברות עסקיות בקורס הזה. התשובה המאוד מסובכת לזה היא? כן. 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 נכון. אין מה לעשות. חשבתם שאני מתחכם כאן? וואלה לא. דווקא שאלה פשוטה, כל החברות צריכות כסף בשביל לפעול. יכול להיות שיש תקופות שהן לא צריכות הרבה, יכול להיות שצריכות פחות, אבל תמיד צריך כסף. ולכן יש את הקורס שלנו. איך מגייסים כסף? אז יש מגוון אינסופי של מקורות מימון. אנחנו כאן בקורס, אתם יודעים, לא מאוד מתקדם, לא ראשוני, אבל לא מאוד מתקדם, אנחנו לא ניגע בכל המקורות.
אבל ננסה להתייחס לדי הרבה, בסדר? הון עצמי, זה יכול להיות ההון העצמי של הבעלים שהקימו את החברה, זה יכול להיות הון עצמי של בעלים שהצטרפו אחר כך, יכול להיות הון עצמי שנוסף כשהפכנו את החברה לחברה בורסאית, הון עצמי. הון עצמי זה הון שקשור להנפקת מניות. אנשים נותנים כסף והם מקבלים מניות מימון, הופכים לבעלי מניות. הון זר זה הלוואות, אגרות חוב, אג"ח זה סוג של הלוואות, אז בעצם בגדול הלוואות. יש כאן איזה משהו שהוא משהו בביניים בין שניהם שזה אג"ח להמרה. מישהו מכיר? יכול לספר לי מה זה אג"ח להמרה? כן, אפשר להמיר את האג"ח למניה או למשהו כזה. יפה, סחטיין מיכאל, בהחלט. אג"ח להמרה זה אג"ח שבהתחלה שלה היא איגרת חוב, אבל בסוף החיים שלה, כשהחברה צריכה להחזיר את ההלוואה למי שנתן לה את הכסף, אפשר במקום זה להמיר את זה למניות. כלומר, במקום שהחברה תחזיר את הכסף למי שהלווה לה, היא פשוט תיתן למי שהלווה לה מניות, כחלופה ללתת להם את הכסף. הם עושים את זה, חברות עושות את זה, אם הן חושבות שהם יצטרכו בעתיד עוד כסף. כלומר, חברות שהן בצמיחה נגיד, והן חושבות שבעתיד הם יצטרכו עוד כסף, אז במקום להחזיר בעתיד את ההלוואה, הם פשוט ימירו את זה במניות, ואז הם לא יצטרכו לגייס את העוד כסף. זה הרעיון. למשקיעים זה נחמד, כי זה סוג של הימור כזה של, אם החברה תצליח, אני אוכל גם להרוויח מהאיגרת חוב להמרה, כי אני אקנה מניות זה מחיר ידוע מראש, מה המחיר שבו נקנה את המניות. אנחנו לא נתעסק בקורס באג"ח להמרה, אוקיי? לכן אני עוצר את התיאור של אג"ח להמרה בשלב הזה, למרות שיש הרבה מה להגיד. מה עוד יש לנו? אפשר לקבל אשראי, לייצר אשראי בדרכים יצירתיות דרך מינוף תפעולי. דוגמה אחת זה חכירה. במקום שאני אקנה עכשיו מסעית גדולה וזה יעלה לי הרבה מאוד כסף היום, אני יכול לחכור את המסעית הזאת, ואז כל שנה רק לשלם עליה מהתזרים השוטף כהוצאה קבועה לחברה שממנה חכרתי את המסעית. אוקיי? אז היום אני משלם מעט, ולאורך השנים אני אשלם על המסעית. זה אומר שבמקום לבזבז הרבה מאוד כסף שאני צריך לגייס אותו איכשהו, במקום את כולו להשקיע במסעית, אני יכול רק חלק ממנו להשקיע במסעית, ושאר הכסף להשקיע במקומות אחרים. זה דוגמה אחת. יש לזה כל מיני יתרונות מיסוי גם. דוגמה אחרת זה פקטורים. אם אני חברה שמוכר דברים, מכרתי משהו, עשיתי עסקה גדולה, אבל עוד לא קיבלתי את הכסף. כלומר, כבר הפקתי חשבונית, אבל עוד לא קיבלתי את הכסף. אז אני אקבל אותו, לא יודע אם אתם מכירים את העבודה מול המדינה. כשעובדים מול המדינה זה שוטף פלוס 30, שוטף פלוס 60, כל מיני, זה אומר שמתישהו, בעוד חודש, חודשיים נראה את הכסף. בסדר? אז פקטורים זה אומר שבמקום שאני רק בעוד חודשיים אקבל את הכסף, חברה אחרת שלה אני נותן את החשבונית, היא לוקחת אליה את ההתחייבות הזאת ומשלמת לי כבר היום. אבל היא גם מסתכנת, אז במקום לשלם לי, נגיד מכרתי ב1,000,000 שקלים, אז כמה היא תשלם לי? פחות מ1,000,000, בסדר? נגיד 980. אוקיי? וככה גם החברה מרוויחה. מה עשיתי ככה? יצרתי היום זרם מזומנים במקום בעוד חודשיים. זה פקטורים. אנחנו לא נתעסק בפקטורים בקורס. זה שיעור מבוא, אני רק מנסה לעשות איזו סקירה של התחום. אם זה מלחיץ אתכם, תורידו את הלחץ, לא רלוונטי לקורס שלנו. הלאה. שימוש בעודפי תזרים המזומנים. הפעילות, ראינו את זה לפני 2 שקפים עם הגרף המגניב הזה עם הקווים האדומים, נכון? תראו, במקום לנסות לגייס עוד כסף, אני יכול פשוט לקחת את הכסף שנוצר לי מההכנסות מהחברה, ולהשקיע מחדש. זה היה הדיון שעשינו לפני כמה דקות. בסדר? יש עוד הרבה, שיעור ראשון או שיעור מבוא, גם ככה זה יותר מדי, לא רציתי להעמיס יותר, אנחנו נעצור כאן. שאלות, אגב? אוקיי. טוב, אז אנחנו מדברים בקורס הזה על הלוואות ועל הון עצמי. כלומר, הון עצמי והון זר, בסדר? רוב המיקוד שלנו הוא בהון זר, אבל חייבים להגיד משהו על הון עצמי.
אז כשאנחנו מדברים על הון עצמי, זכויות של בעלי המניות, כלומר, ההון העצמי הכוונה היא הון בעלי מניות, בסדר? זכויות בעלי המניות הם קודם כל יכולים להצביע באספה הכללית על מינוי דירקטורים. זה חשוב כי הדירקטורים הם אלה שמחליטים החלטות אסטרטגיות ברמת החברה. אז בעלי המניות הם אלה שממנים אותם. הם יכולים להכריע בהחלטות חשובות באספה הכללית של בעלי המניות, החלטות אסטרטגיות שדורשות אישור של בעלי מניות. וזה החלק הכי נחמד, הם יכולים לקבל חלק מהרווח. אם יש רווחים ומחליטים בדירקטוריון לחלק רווחים, כל בעל מניות מקבל דיבידנדים. איך בדיוק וכמה בדיוק, נדבר על זה בשיעור נפרד. חוץ מזה, אם החברה פושטת רגל, אז הם זכאים לדיבידנד בפירוק, אבל הזכות הזאת היא זכות שיורית, שזה בגדול אומר, אחרי ששילמנו לביטוח לאומי ולמס הכנסה ולעובדים ולכל בעלי ההלוואות, אם נשאר משהו, אז בעלי המניות מקבלים. לצערי, ברוב המקרים התשובה היא לא מקבלים כלום. אוקיי? זכות שיורית. אוקיי, תעצרו אותי כמובן תמיד, תשאלו שאלות אם יש, אבל אני מתקדם. אוקיי, אז בעלי המניות אמרנו הון עצמי, אז בואו רגע נסדר פה הון עצמי, וגם ניתן לכם טיפה לחשב משהו, כי אנחנו כבר 26 דקות מדברים. אז יש לנו הון מניות רשום, מונפק ונפרע. מישהו יודע את ההבדל? רשום, מונפק ונפרע? קורס חשבונאות אולי? יש כאן רואה חשבון מתואר ראשון? אז אני אזכיר לכם. או שאני אלמד, תראו. הון מניות זה הרשום, זה מה שרשמנו כשהקמנו את החברה. אוקיי, נגיד אני היום מקים חברה חדשה לייצור שולחנות, ואני מחליט שיש לי 1,000,000,000 מניות. למה? כך. בדרך כלל רושמים מספר מאוד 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 גבוה, בשביל שאף פעם לא נגיע למקסימום שלו. אוקיי? החלטתי בתקנון של החברה לרשום שיש לי 1,000,000,000 מניות. מתוך 1,000,000,000 הזה, יש לי את החלק שהוא מונפק ונפרע, בדרך כלל מונפק ונפרע זה קורה באותו זמן בדיוק, או מיד אחד אחרי השני. היום אני מנפיק מניות למי שהקים את החברה, נגיד שאני מנפיק לו 1,000 מניות, ובתמורה הוא נותן לי 10,000 שקלים, אז ההון המונפק והנפרע הוא 1,000 מניות, מתוך 1,000,000,000. בסדר? אז ההון המונפק והנפרע זה ההון שבאמת גייסו מולו כסף, והרעיון הוא שהוא יהיה יותר נמוך מההון הרשום תמיד. אז אפשר תמיד להחליט להגדיל עוד מנה ועוד מנה, כן, כל פעם שעושים עוד הנפקה בבורסה נגיד, אנחנו מנפיקים ופורים. בסדר? בתוך ההון המונפק והנפרע הזה יש גם כל מיני מושגים. בואו נסדר טיפה את המושגים שווי שוק, ושווי נקוב או רשום, ועוד טיפה מושגים אפילו מהם. קח דוגמה. חברת המנפיק הנפיקה 200 מניות בעלות 5 שקלים ערך נקוב. אז מה סך הכל ההון העצמי שהנפקנו? 1,000. 1,000, 5 שקלים כפול 200. נון זה ערך נקוב. אוקיי? טוב, אז הנפקנו 1,000 שקלים. תמורת המניות שולם במועד ההנפקה סכום של 15,000 שקלים. אוקיי? יותר מהערך הנקוב. וזה בסדר, זה בדרך כלל. שבוע מאוחר יותר, המניות נסחרות לפי שווי של 100 שקלים למניה. זה כבר שווי שוק. אוקיי? הונפקו ב5 שקלים, ערך נקוב, בפועל הן שוות יותר, אבל שבוע אחרי הן שוות הרבה הרבה יותר. בואו רגע נסדר את המושגים האלה בדוח רווח והפסד, ונבדוק איזשהו אי שוויון מאזני, מושג שאנחנו יכולים ללמוד ממנו משהו, בסדר? בואו רגע נראה. ההון העצמי החשבונאי הולך ככה. הון מניות הוא 1,000, אני מקווה שאתם זוכרים למה. 200 כפול 5 שקלים, זה הערך הנקוב הכולל, או שווי נקוב.
בנוסף, יש לנו כאן 15,000 שקלים, שזה סך הכל ההון העצמי החשבונאי, כי זה מה ששולם במועד ההנפקה. אז ההפרש ביניהם הוא פרמיה מעבר לערך הנקוב, שהוא במקרה שלנו כמה? 14,000. 14. תודה ליאור ומיכאל, 14,000, אכן. זו הפרמיה, אבל כל זה רשום בדוחות הכספיים, אוקיי? יש לנו עוד משהו כאן שאמרו לנו. שבוע אחר כך, מניות נסחרו לפי שווי של 100 שקלים למניה. על זה אנחנו יכולים לייצר מושג שקוראים לו מכפיל הון, או לבדוק מושג שקוראים לו מכפיל הון, שהוא מאוד פשוט בחישוב שלו, למרות שהוא מאוד פשוט אתם צריכים לדעת אותו. זה היחס בין שווי השוק של ההון העצמי, להון העצמי החשבונאי. ובמקרה שלנו מכפיל ההון הוא 20,000 חלקי 15. מאיפה הגיע 20? 100 כפול 200. 200. אוקיי, אז תודה לכולם. יש כאן כמה מהירים, וסוף סוף שמעתי גם עוד. נכון, תודה. לא הספקתי לראות, אבל מי זאת הייתה? אז יש לנו 20,000 כפול 100 כפול 200, 200 מניות כפול 100 שקלים למניה, זה נותן לנו את שווי השוק הכולל של המניות, חלקי ההון העצמי החשבונאי, הסך הכל, נותן לנו מכפיל הון, שהוא גדול מאחד, זה אומר שבגדול המצב הוא טוב, נכון? כי שווי שוק המניות הוא יותר מההון העצמי החשבונאי. אם זה מתחיל להיות יותר נמוך מאחד, זה מתחיל בדרך כלל להיות בעייתי. בסדר? זה איזשהו יחס שנחמד להסתכל עליו, אחד מהיחסים הפיננסיים שמסתכלים עליהם, הוא בפני עצמו כמובן לא מספיק, צריך לראות עוד הרבה מידע, אבל כדאי להכיר. שאלות? אוקיי. טוב, מטרת הפירמה. אנחנו מסתכלים רק על המרכיב הפיננסי של מטרת הפירמה, בסדר? יש לזה עוד הרבה מרכיבים אחרים, חברתיים, לא יודע, ירוקים וכולי. אנחנו מסתכלים רגע רק על המרכיב הפיננסי. מה אתם אומרים על מטרת הפירמה כמקסום רווחים? טוב, לא טוב, חסר פה משהו, מעדיפים מטרה אחרת? לא, זו מטרה עיקרית. אוקיי, אז קודם כל בהחלט, מקסום, נכון? ורווחים. אז לגבי המקסום אני מסכים לחלוטין, לגבי הרווחים, בואו רגע ננסה לחדד את זה. איזה רווחים בדיוק? האם אני רוצה רווחים השנה הזאת, רווחים בעוד 3 שנים, למשל? איזה רווחים אני רוצה? רק של השנה? בדרך כלל התשובה תהיה כן של השנה, נכון? אבל בואו רגע נתקדם הלאה. אני רוצה רווח או רווחיות? כלומר, אני רוצה להשקיע השקעות שאני מקבל בהן 600% תשואה, אבל אני יכול להשקיע בהן מעט כסף, או השקעות שאני מרוויח בהן רק 20% תשואה, ואני יכול להשקיע בממש הרבה כסף. מה יותר נכון פה? יש למישהו תשובה ברורה? יכול להיות שהתשובה היא תלוי? תלוי, אז טוב, אז עינת הייתה אצלי כבר בקורס זה קודם, ניהול סיכונים. יודעת שהתשובה תלוי, תשובה מאוד טובה בכלל, נכון, תלוי, בהחלט, אבל זה יהיה עוד יותר מורכב מזה, ושמעתי עוד תשובה? מי אמר אותה? אמרתי ניהול סיכונים. ניהול סיכונים, בהחלט, אוקיי, אז טוב שיש לנו גם את השורה הזאת, מה רמת הסיכון? דניאל, הבאת את זה בול במקום. האם אני לוקח רווחיות גבוהה עכשיו, אבל מסוכנת מאוד? כלומר, אולי אני ארוויח הרבה, אבל אולי לא? או סיכון נמוך, אבל התשואה בהתאם יותר נמוכה. כל הדברים האלה מראים לכם עד כמה מה ההגדרה של מקסום רווחים היא בעייתית, היא לא מספיק טובה. היא באזור, אבל היא לא מספיק טובה. אנחנו צריכים לקחת בחשבון את הזמן, את הסיכון, את המשאבים ליצירת הרווח, וכל הדבר הזה נכנס לתוך מטרה שהיא הרבה יותר מדויקת. והיא השורה התחתונה, גם בשקף. מטרת הפירמה היא ליצור ערך או שווי מקסימלי לבעלי המניות. שימו לב, לא רווח אלא ערך או שווי, בסדר? מקסימלי עדיין נשאר, וזה גם מגדיר למי? לבעלי המניות, הם הבעלים של החברה. לא ערך מקסימלי למלווים, ערך מקסימלי לבעלי המניות,
אוקיי? וכשאני מדבר על ערך, אני מדבר על לקחת את כל תזרים המזומנים העתידי הצפוי, השנה, בעוד שנה, בעוד 3 שנים, בעוד 10 שנים, להוון אותו, וכשאני מהוון, אני מהוון בריבית שמתייחסת לסיכון, נדבר על הדברים האלה בהמשך, אוקיי? ואז אני מוצא את סך הכל הערך הנוכחי היום, אבל אני מסתכל קדימה על כל העתיד, ולוקח בחשבון את הסיכון. לכן, היוון ומציאת ערך נוכחי, פותר לי את כל הבעיות שדיברנו עליהן עכשיו. אוקיי? מטרת הפירמה ליצור ערך מקסימלי לבעלי המניות, ואני חוזר בפעם השלישית, זה הצד הפיננסי, כמובן שיש עוד שיקולים ערכיים שאפשר להכניס פנימה, ואולי צריך להכניס פנימה, אבל ברמה הפיננסית זה הסיפור. אוקיי? אז אם זאת המטרה של הפירמה, גם המטרה של המנהל הפיננסי צריכה להיות בהתאם. ליצור עושר מקסימלי לבעלי המניות, או במילים אחרות תכלס, שווי מקסימלי של מניות אחרות. זה הסיפור. אם אני מהוון, אני בודק שווי מקסימלי לחברה, אבל שורה תחתונה, אני בעצם עושה שווי מקסימלי של מניות אחרות. ואז בעלי המניות צריכים. שאלות? אוקיי. טוב, אז בואו נדבר על מצב שבו זה לא בהכרח. המנהל הפיננסי או כל מנהל צריך למקסם את העושר של בעלי המניות, נכון? האם זה תמיד קורה? אתם יכולים לצאת לי דוגמאות שזה לא עובד ככה? מה הוא יכול לנסות למקסם במקום למקסם את העושר של בעלי המניות? מנכ"ל החברה, מנהל הפיננסי, מנהל אחר בכיר. בתנאים שאין לו מניות, נכון? אין הוא לו לא- מניות. הוא לא מחזיק כמה מניות. נכון. אין לו מניות. אז מה הוא יכול למקסם? או לנסות למקסם? בואו אני אעזור לכם. מה דעתכם על לנסות למקסם את כמות הארוחות העסקיות שלו? לנסות למקסם את כמות הנסיעות שלו לארצות הברית לפגישות עסקיות? לנסות למקסם את כמות הטבות הנאה שהוא יכול לקבל מהחברה? אני צריך עכשיו רכב מנכ"ל, אין ברירה, ונהג. אולי אני רוצה לקנות חברת בת בשביל להגיד שאני הבעלים של חברה יותר, שאני מנהל בחברה יותר גדולה, ואז בעבודה הבאה שלי אני אוכל לקבל שכר יותר גבוה. Okay? ואלה רק דוגמאות ממש ממש בסיסיות, יש אין סוף אפשרויות לדברים האלה. אלה דוגמאות לבעיית סוכן. קוראים לזה בעיית סוכן, כי הסוכן הוא סוכן של בעלי המניות, כן, הוא האג'נט שלהם, הוא שם בשביל למקסם את העושר שלהם, ואולי הוא רואה מול העיניים לא רק את זה, אלא גם בעיות אחרות. כמובן זה לא תמיד קורה, כמובן זה לא בהכרח קורה, בהתאם לשאלה של מיכאל כבר ענה לי על בעצם אחד מהפתרונות שמקטינים בעיית סוכן. תיתנו למנכ"ל שלכם מניות של החברה, ואז אולי, כן, ההתנגשות הזאת קצת תקטן, נכון? אז הנה בהחלט דוגמה. דוגמה אחרת זה לתת למנהל אופציות, אבל לא אופציות רק ליום, אלא אופציות שיתממשו בעוד 5 שנים, ואז כדאי לו להסתכל על הטווח הארוך, בסדר? אבל למה יש את כל הכלים האלה? בגלל שיש בעיית סוכן פוטנציאלית. בעלי מניות מעוניינים למקסם את העושר שלהם, ולא תמיד בעלי המנהלים, חושבים רק על בעלי מניות. בסדר? זה בעיית סוכן, יש הרבה דוגמאות לבעיית סוכן. אני מניח ששמעתם אותה גם בקורסים אחרים. אנחנו נתייחס לזה, אני מניח, גם בהמשך. טוב. דיברנו על הון עצמי, דיברנו על הפירמה, דיברנו על המנהל הפיננסי, דיברנו על מטרת הפירמה אפילו. בואו נעבור לחוב. מהשיעור הבא אנחנו 6 מפגשים בטח, 6-7 מפגשים, נדבר על חוב. אז בואו נתחיל. חוב פיננסי, אג"ח רגילה, קוראים לזה אג"ח סטרייט, זה האג"ח שאנחנו נתעסק בה די הרבה. זה איגרת חוב שחברות מנפיקות, לטווח, נדבר על טווח השנים, אבל זה האג"ח הכי סטנדרטי, אוקיי? חוץ מזה כמובן הלוואות בנקאיות,
טווח קצר, טווח ארוך, רוב החברות, גם אם הן מנפיקות אגרות חוב, רוב ההון שלהם, לפחות בשלב הראשון, לא יגיע מאגרות חוב, הוא יגיע מהלוואות בנקאיות. ויש גם מסגרת אשראי והלוואות לטווח קצר, כן, אנחנו מתקשרים לבנק, מנהל הפיננסי מתקשר לבנק, אני צריך עכשיו עוד מסגרת אשראי, תגדילו לי. אז כל מיני מושגים שקשורים בשורה התחתונה, חוב תמיד. ויש גם עוד איזה משהו שהוא בין לבין, נדבר עליו בהמשך. הזכויות של בעלי החוב, זה לקבל במועד את הקרן והריבית הנקובה בשטר. כלומר, כל הסכם חוב יש בו תנאים, כן, בגיליון, גיליון איגרת החוב, גיליון ההלוואה, חוזה. מה ישלמו, מתי ישלמו, והזכות היא לקבל את זה בזמן. אם הזכות הזאת מופרת, מה בעל החוב יכול לעשות? זו התשובה הקלה, חבר'ה, אני מצפה שכולכם תענו מיד. מה? סליחה ליאור? לגבות את החוב? נכון, איך עושים את זה? מה השלב הראשון? הוצאה לפועל. תביעה, כן, בדיוק. אגב, בהוצאה לפועל, נכון מאוד, פונים להוצאה לפועל, תביעה, בסדר? בשביל לקבל את הכסף בחזרה. אז לפעמים בעלי החוב, מכיוון שהם לא רוצים להגיע לתביעה, יכולים להגן על עצמם מראש. אוקיי? והדוגמה הקלאסית ללהגן על עצמי מראש כבעל חוב, היא להגביל ולייצר ביטחונות. שעבודים לדוגמה, בסדר? אני נותן לכם הלוואה לטרקטור הזה, אבל אני משעבד את הטרקטור. אני נותן לכם הלוואה לא יודע, למפעל לייצור חטיפים, אבל אתם מתחייבים לי לא להתחיל לייצר מחרתיים גם מדפסות. זה תנאים מגבילים, אוקיי? תנאי מגביל אחר, נתתי לכם עכשיו הלוואה, אבל אתם מתחייבים לי שאם תנפיקו עוד הלוואות, ההלוואה שלי תהיה הראשונה, תהיה לה קדימות. אוקיי? אלה תנאים מגבילים. והם מאוד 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 חשובים. ככל שעשינו את התנאים המגבילים טוב יותר, אם משהו יקרה, הסיכוי שלנו יותר גדול לקבל את הכסף בחזרה. זה מרכיב מאוד מאוד חשוב. וכמובן, אם משהו קורה ומפרקים את החברה, בעלי החוב קודמים על בעלי המניות. אם אתם זוכרים, זכות השייר של בעלי המניות, בסדר? זה המקום. אוקיי, אמרתי אזור הדמדומים, תכף אני אגיע. יש משהו שהוא באמצע. הלוואות בעלים צמיתות. הבעלים של החברה, הבעלים הראשי, נתנו כבר הרבה כסף וקיבלו הרבה מניות, עכשיו הם רוצים לא להפר את האיזון בין חוב לבין הון מניות, אז הם נותנים הלוואות צמיתות, הלוואות שלעולם לא מוחברות. אוקיי? אם אין על זה ריבית, זה די דומה למניות, אבל זה קודם למניות. לא תמיד אפשר לתת את ההלוואות האלה, יש לזה כל מיני תנאים. אם הבעלים גם נותנים את ההלוואה הזאת ועוד עם ריבית גבוהה, אז זה כבר ממש מלוכלך, והיום כבר פשוט אסור לעשות את זה, כי זה דרך לשאוב כסף מהחברה. אז הלוואת בעלים צמיתה זה בעצם הבעלים אומר, הנה אני לא נותן עוד מניות, אני נותן חוב, אבל תשימו לב זה כבר בעלים, כן? אז לכן זה נמצא באזור הדמדומים. אנחנו לא נדבר על זה יותר בקורס, על הלוואות בעלים צמיתות. אג"ח להמרה, דיברנו על זה, אמרנו שלא נדבר יותר, אז אני מפסיק. ומניות בכורה, מניות בכורה הן מניות שבהן אנחנו הראשונים שנקבל את הדיבידנד, גם אם מנפיקים עוד מניות, ואם הן בנות פדיון, אז אני יכול לפדות אותם לפני האחרים, מתי שאני רוצה, אז זה קצת יותר קרוב לחוב, כי יש לי זכות פדיון של זה. גם על זה לא נדבר יותר בקורס. שיעור מבוא, סקירה כללית, זהו. בסדר? מי שזה ממש מפחיד אותו, המילים האלה, שכחתם. מי שזה מעניין אותו, דווקא נושא מעניין, כדאי לבדוק. אוקיי. אז אנחנו נכנסים לעולם החוב קצת יותר, ובואו ניכנס לשיקולים. זה כבר כן רלוונטי לנו. גם למבחן. כשמנפיקים חוב על המנהל הפיננסי, לקבל החלטות, מגוון רחב של החלטות, לא רק אם להנפיק חוב. למשל, האם אני רוצה טווח קצר או טווח ארוך את ההלוואה? אני עכשיו מקים פס ייצור שהוא מתאים ל5 שנים. האם אני אקח הלוואה לשנה? פחות, נכון? אני אקח ליותר שנים. כמה שנים בדיוק? תלוי מתי אני חושב שאני אתחיל להזרים כסף בחזרה מהפרויקט. דילמה לא פשוטה.
ריבית קבועה או ריבית משתנה? חבר'ה, במצב השוק הנוכחי בישראל, מה הייתם מנפיקים? ריבית קבועה או ריבית משתנה? מה אתם קבועה. אומרים? קבועה. למה קבועה, עינת? בגלל המצב מאוד קיצוני, זה יכול עכשיו לקפץ, משתנה. אני רואה את זה על המשכנתה שלנו, כאילו, היא קיפצה בשנה האחרונה חבל על הזמן, ובדיעבד היינו לוקחים משהו יותר קבוע. קצת יותר יקר, אבל קבוע. מעולה. טענה מאוד טובה, אי ודאות מאוד מאוד גדולה, אני רוצה עכשיו ביטחון לדעת מה אני מחזיק. מישהו רוצה לספר לי טענה הפוכה על דווקא משתנה? אני חושב שמשתנה במצב הנוכחי שהריבית ירדה וצפויות עוד ירידות ריבית, אז אני חושב שמשתנה זה כאילו לטווח הרחוק. מעולה, אוקיי, אז זה תלוי קודם כל באורך ההלוואה, מה שנכון גם לעינת וגם לינון, אבל ינון אומרת, היה כאן איתות דווקא לירידת ריבית. אולי דווקא אני רוצה עכשיו משתנה, כי אני לא רוצה לשלם ריבית גבוהה, ולאורך הזמן אני אולי אשלם פחות. מי מכם צודק? מי צודק? מה אתם אומרים? אי אפשר כולם? לדעת. שניהם. נכון, אין תודה. צודק. זה תלוי במצב. וזה נותן, תודה לשניכם אגב, מעולה, זה היה דוגמאות נפלאות. תראו, אי אפשר לדעת, ולכן ההחלטות האלה כל כך מורכבות. אוקיי, יש כאן מרכיב של הימור. אם הייתי יודע, הייתי עכשיו אולי משקיע בהתאם, אבל אי אפשר לדעת. אם אני עכשיו לוקח משכנתה ורוצה יציבות, אז אני רוצה קבוע. אם אני חברה ואולי אני יכול להרשות לעצמי מרכיב משתנה מתוך סך החוב, אולי אני עדיף משתנה. בסדר? לא יודע, מורכב. מה אתם אומרים על זה? לקחת הלוואה צמודה לדולר, או שקלית, או אולי, לא יודע, צמודה ליורו, או ליואן הסיני, מה הייתם לוקחים עכשיו? טוב, אתם יודעים עכשיו את התשובה, תלוי, עינת גם אני רואה שזה יושב לה על הלשון, כן, תלוי, נכון. תראו, אי אפשר לדעת, זה תלוי בציפיות, נכון? אם אני חושב שפתאום הדולר, שפתאום השקל שוב יחלש כי הסיכון יגדל, אני ארצה להנפיק שקלי את החוב שלי. אבל אם אני חושב מצב הפוך, אולי דווקא דולר. לא יודע. דילמות מאוד מאוד מורכבות. אוקיי? אני עכשיו אגד אבל הייתי מנפיק שקלי. טוב. הדבר האחרון כמובן, לפני האחרון, מה היו ההתחייבויות כלפי המלווה, כן? האם אני מחויב, לא יודע, מחויב נגיד לא לשנות את תחום הפעילות שלי, האם אני מתחייב עכשיו לשעבד את הטרקטור, הדוגמה מקודם, לא יודע. ודבר אחרון אולי ברשימה, אמרנו חוב רגיל או חוב להמרה, דיברנו על אג"ח להמרה, כן? אז אם אני מצפה שחברה תצמח ושווי המניות יגדל ואני אצטרך לגייס עוד הון, אולי אני ארצה לגייס אג"ח להמרה. בסדר, זה כמובן תלוי באסטרטגיה ובציפיות. אבל כאמור על אג"ח להמרה אני לא אשאל. שאלות חבר'ה? אוקיי. אז נגענו קצת בנושא של התחייבויות, אבל בואו רגע נגיד על זה עוד כמה דברים בכל זאת, בשביל להסביר את זה טיפה יותר, כי זה חשוב מאוד בהקשר של חוב. כל חוב מתומחר. כמובן בהתאם לרמת הסיכון שלו. יכול להיות לאותה חברה הלוואות שונות, שכל אחת תתומחר שונה, לכל אחת רמת סיכון שונה. כי הסיכון הוא לא הסיכון של החברה, הוא הסיכון של ההלוואה הספציפית בתוך החברה. אני אתן לכם דוגמה. יש חברה שיש לה עכשיו הרבה מזומנים בבנק, אוקיי? אבל היא פועלת בענף שהוא האי ודאות בו מאוד גדולה. יש לה הלוואה לשנה והלוואה ל5 שנים. מה יותר מסוכן? חמש שנים, לא? בוודאי, אגב, תמיד 5 שנים יותר מסוכן, אבל במקרה הספציפי הזה זה הרבה יותר בולט, כי יש מזומנים בבנק בשנה הקרובה, אולי זה יכסה את זה, בסדר? אז הדירוג יהיה שונה לכל הלוואה, למרות שזו אותה חברה. הרבה פעמים יש דירוג לחוב, שעוזר לנו המשקיעים להבין איזה חוב, אפילו באותה חברה, מסוכן יותר ואיזה מסוכן פחות. אז הרעיון הבסיסי של הדירוג, של הרייטינג, הוא מאוד מאוד פשוט. יש חברות שמדרגות, לפעמים יש ניגוד עניינים איתם, נדבר על זה, שנדבר על האג"ח בישראל.
בגדול, ככל שהחשש מפשיטת רגל, באנגלית דיפולט, של החברה נמוך יותר, ככה יקבל החוב דירוג גבוה יותר. אוקיי? אז חברת החשמל, או לא יודע, או איזו חברת הייטק קטנה בבורסה בישראל, למי דירוג יותר גבוה? כמובן לחברת החשמל, נכון? כמובן, זה מובן מאליו. מדינת ישראל, או חברה בבורסה בישראל, מדינת ישראל. בסדר? זה הנקודת בסיס. אז דבר הנוסף הוא שככל שלחוב יש קדימות גבוהה יותר בהשוואה לחובות אחרים בחברה, אז דירוג האג"ח יהיה גבוה יותר. למשל, לחברה יש 2 הלוואות, אוקיי? חוב אחד הוא, אתם יודעים מה? אז לא ניכנס לזה. טיפה יותר מורכב מדי להיום, וגם אני לא אשאל על זה. נדבר בנפרד על דירוג. דבר היחיד בהקשר של דירוג, שאני כן רוצה שתזכרו, יש כאן נקודה באמצע. לא יודע אם אתם מצליחים לראות אותה, כאן הקו הזה. ההבדל בין investment grade ל-speculative grade. בסדר? אמרנו, A זה גבוה יותר, זה טוב יותר. בסדר? C זה גרוע, D זה כבר default, אנחנו לא ב-D. C זה כבר. אני מניח שאתם די מהר תבינו את העיקרון של הדירוג. אלה 2 חברות דירוג שונות. טריפל A הכי טוב, דאבל A, A, טריפל B, BB וכו'. ולכל אחד יש גם דירוגי פלוס ומינוס, דירוגי ביניים. הקו הזה, בין הטריפל B לדאבל B, הוא הקו שבו כל המתווכים הפיננסיים, קופות גמל, קרנות פנסיה, בתי השקעות למיניהם, הם מפסיקים להשקיע. זה נקרא השקעה ספקולטיבית. ולכן החברות מאוד מאוד משתדלות שהחוב שלהם יהיה מעל הקו הזה. אוקיי, זה מאוד מאוד משמעותי, כן. הרבה פעמים אם הם עומדים להנפיק חוב, הם רואים שהוא יהיה למטה, הם יעדיפו לא להנפיק. בסדר, אז יש לזה ממש משמעות. שהוא מדבר על זה כשנדבר על אג"ח בישראל. אבל זה כן מרכיב שהוא בהחלט חשוב. אוקיי. אז דיברנו על מתווכים פיננסיים, קצת עכשיו כשדיברתי על מי משקיע באג"ח ספקולטיבי. מעכשיו בעצם עד סוף השיעור, עד סוף המצגת הזאת, נדבר עוד קצת על מתווכים הפיננסיים. השקף עם הריבועים, זה היה בעצם השווקים הפיננסיים, כן? אז בואו רגע נדבר על המתווכים הפיננסיים, התפקידים שלהם, במה הם חשובים, מה היתרונות, מה החסרונות שלהם, וננסה לחבר את זה גם כמובן לנושא שלנו של חברות ואג"ח. אוקיי? בואו נתחיל דוגמה פשוטה, אולי מישהו מוכן כאן, למרות שאנחנו בזום, מישהו מוכן לשחק איתי איזה משחק מאוד מאוד פשוט, אני מבטיח יהיה נחמד, אני לא אסבך אתכם בשום דבר מסובך, והאחרים יוכלו לעזור. מתנדב או מתנדבת? קיימים? אני מתנדב, אבל יש פה אנגר מלא חיילים, אז אולי יהיה לי רעש. בינתיים שומעים אותך נהדר למרות האנגר המלא חיילים. אז יאללה, אני איתך. יאללה, אז ליאור באנגר. טוב, בואו נגיד שיש לנו, אתה יכול גם אגב לסגור את הרמקול וכל פעם שאני שואל אותך תענה, בסדר? ואז יהיה לך יותר. אוקיי. בואו נגיד שאנחנו בעולם בלי מתווכים פיננסיים ובלי מערכת בנקאית. מה זה אומר? אין בנקים, אגב בנקים זה מתווך פיננסי. כן, אין בנקים, אין, כל מה שכתוב כאן, סליחה רגע. כל הרשימה הזאת, בסדר? אין מערכת פיננסית. אוקיי, עכשיו, ליאור, לך יש כסף שחסכת, נגיד 10,000 שקלים, ולי יש איזשהו רעיון עסקי, אוקיי? אתה עוד לא מכיר אותי. עכשיו, אם אין מערכת כזאת, מה אתה יכול לעשות עם 10,000 שקלים שלך, ליאור? לשים אותם מתחת לבלטות. מעולה, לשים אותם מזה או לבזבז, נכון? זה יותר כיף אפילו, בסדר? לקנות את הטרקטור שבאנגר. אני יכול לעשות כל מיני דברים עם הכסף, אבל לא יכול לשים אותם בבורסה כי אין, לא יכול לשים אותם בבנק כי אין, בסדר? כל אין. נגיד שאני גם נמצא בעולם הזה שלך, ולי יש איזשהו רעיון גאוני, אוקיי? יש לי רעיון של לייצר, אתם מכירים את הכוכבים האלה שזוהרים בלילה, שמדביקים בחדרים של הילדים? נכון? כאלה אבל בתלת ממד, מדבקות תלת ממד זוהרות בחושך. ילדים שלי היו אופים אז. בסדר, זה הרעיון היזמי שלי.
ואיכשהו הצלחנו לקשר בינינו, אתה שמעת עליי, אני שמעתי עליך, ואני מציע לך להשקיע במיזם שלי 10,000 שקלים, אוקיי? ואני נותן לך מצגת יפה, ואני אומר לך, אני דוקטור עליו, שם את הדוקטור, מבליט אותו בשביל שתתרשם, ואני מנסה לשכנע אותך להשקיע. מה אתה אומר, משקיע או לא? אני אנסה להבין מה התוכנית שלך, כי לראות שאני לא סתם זורק את הכסף הזה. יאללה, שמתי לך תוכנית עסקית מפורטת, ואני אומר לך, אני משקיע את זה במדפסת תלת מימד מיוחדת. אם השתכנעתי, אז אנחנו סוגרים איזשהו חוזה של מה אני אקבל בתמורה, ויוצאים לדרך. יאללה, תודה ליאור, לקחת את היוזמה, עשינו הסכם, כמה עלה ההסכם אגב? כמה עלה? חינם, אין עורכי דין. לא, עורכי דין יש, זה לא קשור, אין פיננסים, עורכי דין תמיד יש, אתה לא יודע, תמיד יש עורכי דין. עלה 6%. אוקיי, סבבה. אז יש לנו כאן 6%, אוקיי, בסדר, מקבל. 600 שקלים הלך לנו על ההסכם עורך דין, יפה. בואו נגיד חצי התחלק. בסדר? אתה יכול להגיד אחרת, אבל אני אתווכח איתך וזה, נגיד חצי בשביל הפשטות. 300 שקלים לך. הלאה. אני מתחיל לדווח לך. אגב, שכחת להגיד, בחוזה הזה אתה דורש ממני דיווח פיננסי פעם בשנה. בסדר? אל תשכח. וגם, מה דעתך לשעבד את המדפסת תלת מימד? כן, איזשהו משהו כנגד הכסף. כן. ברור. אוקיי. העורך דין היה עוזר לך בזה, לא משנה. שיעבדת את המדפסת, ואנחנו מתחילים את ההסכם. שנה ראשונה, אגב, שכחתי להגיד, אני מציע לך תשואה של 10%. בסדר? והסכמת בלי זה, אבל יאללה, לא משנה. לא, זה היה במסגרת החוזה, שלא נצא לי מזה. דווקא על זה כן חשבתי. אז שנה ראשונה עברה, הבאתי לך 1,000 שקלים, 10%. שנה שנייה, אני טיפה מתמהמה, ואתה שואל אותי מה קורה, ואני אומר לך, עוד מעט, ואז אתה שואל אותי שוב, ואני אומר לך, כן, היה עיכוב כזה והיה עיכוב כזה, ואתה שואל אותי שוב, קיצור, אחרי חודשיים שאני לא נותן לך כלום, אתה מחליט ללכת להנגר שבו אני עובד, בשביל, אתה יודע, ללכת ולקחת את המדפסת שמשועבדת, ומה יש שם בהנגר הזה? שום דבר, אולי דברים שקשורים לצבא, אבל שום דבר מעבר לזה, נכון? בטח לא מדפסת תלת מימד. מאוד ישראלי, סיפור הזה, נכון? יופי. עכשיו, בואו נראה מה קרה כאן. יש כאן הסכם בין ליאור לביני. זה הסכם של 1 מול 1. כל הכסף הוא כסף ממך להשקעה בי. אוקיי? אין לך פיזור של הסיכון. כל הסיכון שלך הוא רק בעסק שלי, וגם אין לך יותר מדי מידע עליי, נכון? עכשיו, ברגע שבאת לשעבד, אם אין את המדפסת הזאת, אז אתה יודע, זה כבר די אבוד. וזו הייתה דוגמה להתממשות הסיכונים בחוזה כזה. עכשיו, אחרי שכבר הבנת את הרעיון הזה, עוד מישהו שלא קוראים לו יאללה ולשלומי להב, בא אליך עם רעיון אחר ל10,000 שקלים אחרים, והוא מראה לך מצגת מדהימה וכאלה. עושה איתו את העסקה או לא? אני אבקש ערבויות. אוקיי, תבקש ערבויות, ואולי תהיה יותר זהיר, ואולי תעשה יותר בדיקות. בסדר? זה בסדר שיש רעש מאחורי. אוקיי. אחרים, הייתם עושים את העסקה הזאת? לא עושים את העסקה הזאת? אי אפשר להשקיע לשוק נדל"ן? לא, אין נדל"ן. יש רק את ההצעות האלה. עזוב, עולם תיאורטי, מיכאל. אוקיי, הבנתי. כן. אבל אמרת שאין מערכת בנקאית. נכון, יש רק עורכי דין. אוקיי, תראו, יהיו כאלה שיעשו את העסקאות, ויהיו כאלה שלא יעשו את העסקאות, נכון? אבל מה שאני מנסה להגיד, בשורה התחתונה בדוגמה הזאת, זה שמצב כזה הוא מאוד מאוד מסוכן. גם כי נורא קשה לליאור עם הכלים שיש לו להעריך את הסיכונים שלי, גם כי עם הכלים שיש לו נורא קשה לו לעקוב אחריי אחרי שהוא נתן את ההלוואה, וגם כי מאוד קשה לו אחרי שהוא נתן את ההלוואה, לנסות לעשות את לא יודע, טיפול בפשיטת הרגל, לנסות לגבות את החוב, בסדר? שלא לדבר על זה שהוא לא מומחה בתחום בתחום החוזים, כן? כי בכל התחומים האלה אין לו שום יתרון יחסי, ולכן יהיו פחות עסקאות, אוקיי? תיווך פיננסי פותר את הבעיה הזאת. פותר אותה לחלוטין, כי בעולם שבו אנחנו נמצאים, אם לי יש את הרעיון שלי, אני אפנה לבנק. והבנק ייתן לי 10,000 שקלים, בתמורה
ערבונות, וערבויות, וריבית מתאימה, וחוזה ההלוואה מולי, כמה עולה לבנק חוזה ההלוואה שהוא עושה מולי? מבחינה משפטית, כמה עולה לו חוזה ההלוואה מולי? מישהו רוצה לנחש? 600 שקלים כמו בדוגמה עם ליאור, אולי 100 שקלים, אולי 10 שקלים, אולי שקל, כמה זה עולה? חבר'ה, זה עולה לבנק גרושים, נכון? הנייר והזמן פקיד או פקידה. בסדר? זה מה שזה עולה. כי זה הלוואה לא גדולה. עכשיו, זה כן עלה לו פעם, יש לו מחלקה משפטית, אבל אחרי זה הוא שכפל את ההלוואה הזאת מיליון פעם, ולכן יש כאן יתרון משמעותי לגודל. אוקיי? חוץ מזה, אם הוא יצטרך לגבות את החוב, אז יש את המחלקה שמתעסקת בגביית חוב, וגם כאן יש יתרון משמעותי לגודל. חוץ מזה, הוא מקצוען בלהעריך את הסיכונים שלנו. אז התיווך הפיננסי מגדיל מאוד את הסיכוי שעסקאות כמו העסקה של ליאור, תודה ליאור, ואני עשינו, תצא לפועל. וזו דוגמה ללמה תיווך פיננסי הוא טוב. בואו נחדד את זה. אם יותר ויותר עסקאות כמו העסקאות האלה יצאו לפועל, מה יקרה לתוצר במדינה? יעלה. גדל. יפה. תהיה יותר צמיחה. נכון? ואז שר האוצר ושר הכלכלה יוכלו להראות בסוף השנה שהייתה צמיחה יפה. ונגיד בנק ישראל יוכל להראות את הצמיחה היפה. ונוכל לשווק לעולם את הצמיחה. תיווך פיננסי מאוד עוזר לזה שיהיו יותר עסקאות. כלומר, תהיה יותר צמיחה, וזה יגרום ליותר עושר במדינה, שזה החלק המעניין. כשיש יותר צמיחה ויותר תוצר, גם אם לא הכל מחלחל לאזרחים, חלק מחלחל לאזרחים והעושר של כולנו גדל. זו אחת מהסיבות המשמעותיות שאנחנו רוצים תיווך פיננסי טוב, שיהיו יותר עסקאות כמו העסקאות האלה. אוקיי? לא יודע אם אתם מחברים את זה לשאר הדברים שעשינו בשיעור היום, אבל אני בעצם מדבר כאן על הלוואות, לא יודע אם שמתם לב, הלוואות לחברות, כן? וזה החיבור. אבל נמשיך לחבר את זה. יאללה, עכשיו נמשיך לעבור את השקפים קצת יותר מהר. מתווכים פיננסיים הם אלה שראינו קודם. אוקיי? הם עוסקים במימון בלתי ישיר לפירמות. מה זה מימון ישיר לפירמות? לליאור יש כסף, הוא משקיע בי, בפירמה שלי. ישירות. בסדר? זה מימון ישיר לפירמה. מימון בלתי ישיר זה שאני חוסך את הכסף שלי בבנק, הבנק לוקח את הכסף שלי ונותן אותו כהלוואה לחברה. הבנק הוא מתווך, לכן זה מימון בלתי ישיר לפירמות. אותו דבר קורה אם אני משקיע את הכסף שלי בקרן סל, שמשקיעה בהרבה חברות בבורסה בישראל, אז אני נותן את הכסף לבית השקעות, והוא משקיע את הכסף שלי במניות של החברות. תיווך פיננסי, מימון בלתי ישיר. בסדר? אז הם עוסקים במימון בלתי ישיר לפירמות, והם חשובים למימון של פירמות יותר משוק המניות עצמו, זה מאוד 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 חשוב, ואני אחדד את זה טיפה. שוק המניות מאפשר לחברות לגייס כסף, הון עצמי. מישהו רוצה לנחש כמה מניות, כמה חברות יש בישראל שיש להן מניות בבורסה בישראל? עשרות אלפים, מאות אלפים, מאות, עשרות, איפה אנחנו? כמה מניות יש, כמה חברות יש בבורסה בישראל? בערך 500. כמה עסקים יש בישראל שלקחו הלוואות מבנקים? כמה עסקים יש בישראל? אז זה הכי פשוט, כמה עסקים? עוסקים פטורים, מורשים, שותפויות, בעם, לא בעם, כמה יש כאלה? הימורים. 100,000. תודה, 100,000, ליאור הימור ראשון, שמרית, כן. אלפים. אלפים, תודה. כמה אלפים? זרקי. 500,000. יפה, אוקיי, מה זה אפי? יאללה, 500,000. יאללה, 500,000 וגם אפי, אני חושב, היה שם, זה, רז אפריאט. איך אתה אומר את השם, סליחה? השם שלי זה רז. רז, כאילו, אוקיי. רז, יופי. אז גם אמרת 500,000, נכון? או 500, מה אמרת? אמרתי 500,000. תודה, אז יש לנו 500,000, גם שמרית וגם רז, ואתם צודקים. ברכות לזוכים, לא זכיתם בכלום, אבל ברכות לזוכים.
500,000 בערך עוסקים למיניהם, וכולם הולכים לבנק ומבקשים הלוואות. אבל רק 500 חברות יש להם אפשרות לגייס כסף בהון המניות. כלומר, אין ספק שהבנקים כמתווך פיננסי מרכזי הוא הרבה יותר חשוב למימון הפירמות בשוק המניות. ואם זה לא מספיק, הם מאוד מאוד חשובים להפחתת עלויות עסקה, במידע אסימטרי. אני יכול להראות הרבה דוגמאות לזה. דוגמה ראשונה למידע אסימטרי הייתה הדוגמה של ליאור ושלי. ליאור לא ידע עליי הרבה כשהוא נתן לי את הכסף, סליחה, אבל לבנק יש מקצוענים שיודעים להעריך יותר טוב את הסיכון שלי כיזם. אוקיי? זה מקטין מידע אסימטרי. תכף ניגע במידע אסימטרי יותר לעומק. אוקיי? זה מקטין עלויות עסקה, כי תחשבו, ההסכם הלוואה שהבנק עושה, הוא עושה אותו הסכם, משכפל אותו 1,000,000 פעמים. העלות של החוזה המשפטי הזה של כל עסקה היא נורא נורא קטנה. יתרונות לגודל, אוקיי? אז זה ממש מתחיל להופיע כאן, הפירוט של עלויות עסקה. הפחתת עלויות עסקה, הדוגמה נתתי עכשיו, חוזה משפטי. פיתוח מומחיות ויתרונות לגודל. פיתוח מומחיות, לבנק יש מקצוענים. בן אדם אחד הולך להרבה עסקים ובודק את כולם. העלות שכר שלו מתחלקת על הרבה. אוקיי? מומחיות, יש לו גם מערכות מחשוב הרבה יותר גבוהות. והמרכיב האחרון זה חלוקת סיכון, שנקדיש שקף נפרד לחלוקת הסיכון. אוקיי? בואו נעשה את זה. מתווכים פיננסיים יכולים ליצור חלוקת סיכון על ידי זה שהם מוכרים נכסים בעלי סיכון נמוך, ומשתמשים בהם לקניית נכסים יותר מסוכנים. דוגמאות. כשאני משקיע בקרן סל, אני בעצם קונה, לא יודע, זה בעצם סוג של מניה, האמת, כן? זה יחידת השתתפות, אבל תכלס סוג של מניה, שהמשמעות שלה היא שהכסף שלי מושקע מי יודע מה המדדים המובילים בישראל? תל אביב 35, תל אביב 90, 125. יופי, מעולה. נגיד שאני משקיע בקרן סל על תל אביב 125. זאת אומרת שהכסף שלי, קניתי מניה אחת, כן? קרן סל שמשקיעה את הכסף במדד תל אביב 125, הכסף שלי הלך והתחלק ל-125 מניות הגדולות במדד תל אביב 125, כלומר בבורסה בתל אביב. אז מבחינתי זה פיזור סיכון מאוד מאוד גדול, כי אני לא משקיע רק באיזה יזם אחד משוגע שרוצה לעשות כוכבים זוהרים בלילה לא יודע, בחדר של הילדים, אני משקיע בהרבה חברות. אז אחת אולי תיפול, אבל השנייה תצמח, כן, יהיה איזון. פיזור סיכון הוא מאוד מאוד חשוב. אבל מבחינתי אני משקיע רק בנכס אחד, אני רק קונה את הקרן הזאת. המתווך הפיננסי יכול לעשות את זה, כי הוא לא לוקח את הכסף רק ממני. לוקח את הכסף מהרבה הרבה משקיעים, ומכיוון שהוא משקיע הרבה מאוד כסף, העלות הופכת להיות מבחינתו הרבה יותר נמוכה, מאם אני הייתי מנסה לבד, לקחת את לא יודע, 2,000 שקלים שחסכתי, ולחלק אותם ל-125 מניות. רק העמלת קנייה של כל מניה תיקח לי את כל הכסף. בסדר? אז זה לא משתנה. הדוגמה האחרת זה הדוגמה של הבנק שנתתי לכם. אני לוקח כספי חיסכון של הרבה אנשים כבנק, ומשקיע אותם בהלוואות שהן יותר מסוכנות. בסדר? זו דוגמה אחרת. אז יש עוד הרבה דוגמאות, אבל נראה לי שאפשר לעצור כאן. אז חוץ מחלוקת סיכון, אמרנו מידע אסימטרי. כן, אני מזכיר לכם, היה כאן מידע אסימטרי וחלוקת סיכון. בואו נחזור למה הם חשופים להפחתת מידע אסימטרי. זה בעצם הנושא האחרון שלנו, אבל הוא ילווה אותנו כאן איזה רבע שעה, 20 דקות כזה. בסדר? אז תהיו סבלנים. נושא האחרון, מידע אסימטרי, ואיך הוא קשור בעצם ליותר הלוואות ולצמיחה. אוקיי. מה זה מידע אסימטרי? יש שני צדדים לעסקה, צד אחד יודע יותר מהשני, ברור לנו מי הצד שינצל את זה, זה שיש לו יותר מידע ינצל את זה שיש לו יותר מידע. זה מידע אסימטרי, והבעיה היא שבאמת הצד שיודע פחות יכול לקבל החלטות לא נכונות. בשווקים הפיננסיים זה יכול להיות מאוד בעייתי, אם יש ממש הרבה מידע אסימטרי, זה גורם שוב לזה שלא יבצעו הרבה עסקאות. נחזור לדוגמה של ליאור ושלי.
היה הרבה מידע אסימטרי, ליאור לא באמת ידע להעריך את הסיכונים שלי. אני ידעתי הרבה יותר ממנו מה הסיכון שלי. אוקיי? האם אני אמין? כמה אני צופה באמת הסיכוי שזה יצליח? אבל לליאור היה הרבה פחות מידע. ולכן עסקאות כמו העסקה של ליאור ושלי, בדוגמה הזאת של בלי תיווך פיננסי, לא הרבה יצאו לפועל. אנחנו רוצים שהם יצאו, שיהיה גידול בתוצר, שאתם יודעים שראש הממשלה יהיה שמח, שר האוצר, נגיד בנק ישראל, כולם יהיו שמחים, וגם העושר יחלחל אלינו. אנחנו רוצים פחות מידע סימטרי, אוקיי? תחשבו על מדינות עולם שלישי באפריקה, יש שם הרבה מידע סימטרי, ואנשים לא משקיעים שם, אוקיי? ככה כדוגמה אחרת. טוב. בעיות שקשורות למידע אסימטרי. ועכשיו תנו לי רק להעיר אתכם רגע, שעה 5:10, אנחנו שעה ו10 דקות בשיעור, אתם עייפים, ניפחתי לכם את המוח עם מלא מידע. אתם כבר אומרים, טוב, נו ש10 דקות האלה ייגמרו וזהו. אבל, מה שנלמד ברבע שעה הקרובה, מאוד רלוונטי לבחינה, האם יהיו על זה שאלות? כן. האם בוודאות? כן. שימו לב, אין כאן אי ודאות. אוקיי? אז, נא להתעורר. יאללה, תעוררנו. סוגים של מידע אסימטרי, בואו נתחיל בראשון. הראשון הוא בחירה לא רצויה. בחירה לא רצויה זה מצב שבו המתווך הפיננסי בוחר לעשות עסקה, למרות שאם היה לו את כל המידע הוא לא היה עושה אותו. זה בחירה לא רצויה. Okay? זה רלוונטי ללפני ביצוע עסקה. כי המידע האסימטרי הזה הוא קשור ללפני שהחלטתי אם לעשות עסקה או לא. דוגמה בעולם האשראי, למי להלוות, אוקיי? נגיד שלא יודע, מיכאל בא לבנק ומבקש מהבנק לקחת הלוואה, אבל מיכאל אתה עובד בכלל לקוח של בנק אחר והבנק הזה לא מכיר אותך, אוקיי? עזבו, היום יש מידע, יש אפשרות להקטין את זה, אבל נגיד שאין לבנק מידע. יש מידע אסימטרי. יכול להיות שנכון, יכול להיות שאתה רוצה את הכסף הזה בשביל בכלל לטוס לאיפשהו, ולא לפתוח עסק. אולי לברוח מהמדינה, אולי תן לי דוגמאות, כן. בסדר, הוא ידרוש ממני את המסמכים, יפה. תלושים ומשהו כזה. נכון. לבנק אין מידע. אם אין לו מידע, הוא חשוף לבעיה של בחירה לא רצויה. לתת הלוואה למי שאולי הוא מסוכן מדי. מה הבנק עושה? מבקש מידע. מיכאל, אתה צודק. אולי את התלושי שכר שלך, אולי את הפירוט של העובר ושב, אולי, מה היום יש לנו בשנים האחרונות? דירוג אשראי? דירוג אשראי, תעודת זהות בנקאית, כל מידע נוסף. כל אלה, דירוג אשראי ותעודת זהות בנקאית, נועדו להקטין מידע אסימטרי. ואז יש יותר עסקאות. יותר אנשים מקבלים הלוואות, בריבית הרלוונטית לסיכון שלהם, לטווח הזמן הרלוונטי לסיכון שלהם, יש יותר עסקאות, יותר צמיחה, אמרתי לכם, השרים שמחים, והעושר מחלחל אלינו, זה טוב. אוקיי. זה עולם האשראי. בעולם הביטוח, את מי לבטח? עולם שבו אין מידע, אוקיי? חברת ביטוח שנותנת ביטוח חיים. בא אליה מבוטח ואומר, אני רוצה ביטוח חיים. מה אתם אומרים? מה חברת הביטוח מבינה ישר? שהוא הולך למות. בגדול, נכון? שהוא הולך למות. אין מידע, אין מידע. עכשיו, היא מפחדת, היא אומרת, סבבה, ביטוח תשלם לי 1,000,000 לחודש פרמיה, כן? כי אין מידע, נכון? אז מה עושים בשביל לפתור את הבעיה הזאת? כי אנחנו רוצים שיהיו עסקאות. גם עסקאות ביטוחיות הן טובות לתוצר. תחשבו על ביטוח, לא יודע, ביטוח כבודה, ביטוח מכוניות של עסק ורכבים, ביטוח, לא יודע, הנגרים, כן? בהקשר של השיעור שלנו. ביטוחים הם חשובים. מה עושה חברת הביטוח? איך היא מקטינה מידע אסימטרי? הצהרות בריאות. היא שואלת על הבריאות. תודה לשתיכן, אכן היא שואלת על הבריאות, בהחלט. נכון. יש לנו ממש הצהרות בריאות, מכירים את המושג? בסדר, הצהרת בריאות, ואנחנו חייבים לדווח שם את האמת, אתם יודעים, כי אם אתם לא מדווחים אמת, אתם לא מבוטחים. בסדר, אל תעשו שטויות שם. חייבים לדווח את האמת, גם בנסיעות שלכם לחו"ל, לדווח את האמת. אוקיי, ואז יהיו עסקאות, והפרמיה תהיה מתאימה לסיכון של אותם אנשים. בסדר? אז
לא רק למדנו מה זה בחירה רצויה, גם ראינו פתרונות לבחירה לא רצויה בהקשר של אשראי, בהקשר של ביטוח. שאלות? אוקיי. הלאה, סיכון מוסרי. סיכון מוסרי זה גם בעיה של מידע אסימטרי, אבל היא קשורה לבעיה שאחרי שכבר חתמנו את ההסכם, אז היא נוצרת בעיקר. בסדר? דוגמה בעולם האשראי. לקחתי הלוואה מהבנק של $100 מיליון. מה ימנע ממני מחר לטוס להונולולו, עם מנהל כי זו החברה היחידה שטסה כרגע, אבל לטוס להונולולו ולחיות שם את שארית חיי עם הכסף הזה? מה ימנע ממני? הערבויות שלקחו לך מראש למקרה כזה. ערבויות, ערבים, שחרור בשלבים של הכסף, אלה כבר הפתרונות, כן? מה שהראיתי לכם של הטיסה להונולולו היא בעיה של סיכון מוסרי, שקורית רק אחרי שכבר קיבלתי לה את הכסף, שההלוואה אושרה, אוקיי? כי לבנק אין מספיק מידע על הסיכון שלי גם אחרי שהוא נתן לי, על מה אני אעשה עם הכסף, אוקיי? לכן זה בעיה של סיכון מוסרי, כי היא קשורה לה, האם אני באמת אשתמש בכסף למה שקיבלתי אותו, או שאני אהיה לא מוסרי ואטוס לי להיות כל היום על החוף עם, לא יודע, בלאדי מרי או משהו כזה. טוב, זה עולם האשראי. פתרונות יש הרבה ודיברנו עליהם, ערבונות, ערבים, שחרור איטי של הכסף, כן? אלה דוגמאות. בצד של הביטוח, לא יודע, מה ימנע ממני, נגיד קיבלתי ביטוח רכב, לרכב שלי יש לי אוטו ספורט עם גג פתוח, מה ימנע ממני לא לנסוע לאיזה שכונת פשע ולהשאיר אותו פתוח עם המפתחות בפנים, לא יודע, בלי אמברקס. מה ימנע ממני לעשות את זה? סעיף בחוזה. נכון, שאומר מה? שאומר שאם אתה משאיר את הסוויץ' אתה לא מקבל שקל. יפה מאוד, מעולה. אם אני, אתם יודעים, אני לא מקבל בכל מקרה את הכסף, תודה מירי, בהחלט. כמובן, אני צריך להתנהג בצורה אחראית, נכון? אני לא יכול להתנהל בצורה מסוכנת מדי. בהקשרים של ביטוחים אחרים, נגיד ביטוח, לא יודע, תאונות אישיות, לשחק אותה כמו בסרטים האמריקאים, שאני על כיסא גלגלים עם הסד הזה בצוואר, אתם מכירים? מעילות, נכון? אז מה הם עושים? הם שולחים חוקרים, נכון? שבאים לבדוק שאנחנו לא מרמים אותם, אוקיי? יש הרבה כלים שמקטינים סיכון מוסרי. כל הכלים שדיברנו עליהם עכשיו. מה אסור לי לעשות אחרי שקיבלתי ביטוח? מה אסור לי לעשות אחרי שקיבלתי הלוואה? מקטינים סיכון מוסרי, אוקיי? שאלות? טוב. אז שקף לפני האחרון. הבעיה האחרונה שקשורה למידע אסימטרי שעליה אנחנו נלמד, קשורה דווקא למניות. קודם זה היה בעצם בתחום האשראי והביטוחים. קוראים לה בעיית הלימונים, וקוראים לה בעיית הלימונים למרות שהיא מדברת על מניות ועל שוק המניות, כי מציגים בדוגמה. והדוגמה היא כזאת, תדמיינו שהלכתם לשוק הכרמל, מוכרים לימונים רק בקופסה סגורה, אתם יודעים, כמו נגיד התותים והתירסים והאלה, כן? רק קופסה סגורה, אבל אטומה גם. אתם צריכים לקנות את הקופסה, והשאלה היא כמה תשלמו. רוב האנשים ישלמו את המחיר של לימון ממוצע. הגעתם הביתה, פתחתם את הקופסה, למעלה לימונים זהב. באמצע לימונים ממוצעים, למטה לימונים רקובים. באס. פעם הבאה שתלכו לשוק לקנות את אותה קופסת לימונים, האם תשלמו את המחיר הממוצע כמו קודם? מה אתם אומרים? לא. לא. למה? You fool me once, shame on you. יפה, אני לא מוכן לשלם על רקובים. מה? בואו, נכון? למרות שבתותים תמיד ממשיכים לעבוד עלינו, וגם בתירסים וזה, אבל איכשהו, כן, בלימונים, בדוגמה שלנו, נגיד שלא, אנחנו לא מוכנים שיהיה. טוב. אז אלה יצאו מהשוק, ואז אחרי זה יהיו, אם זה מניות, עכשיו בואו נחזור לעולם של המניות, בסדר? אם זה מניות, אז
אני לא יודע איזה חברה טובה, איזה רעה ואיזה בינונית. כמה אני אהיה מוכן לשלם על מניה? את המחיר הממוצע. אף אחד לא יהיה מוכן לשלם על המניות הלא טובות. זה אומר שהמניות הלא טובות לא יוכלו להסחר בבורסה והם יצאו מהשוק. ואז ישארו לנו הבינוניות והגבוהות, ואני מוכן לשלם ממוצע. אף אחד לא יהיה מוכן לשלם על הנמוכות, הם יצאו מהשוק. השוק הזה יקרוס, בסדר? כי אין לי מידע. איך פותרים את הבעיה הזאת בשוק הכרמל? מה עושים עם לימונים? מישהו מוכר לימונים בקופסה סגורה? לא שמים אותם בקופסה סגורה ואטומה. תודה מירי. לימונים אני קונה בקופסה פתוחה, אז לא בקופסה, איזה קופסה? בתפזורת. אני רואה מה אני קונה, מסתכל על כל אחד, בוחן אותו, מקטין מידע אסימטרי, ושם אותו בשקית. יש? זוכרים את זה עם אבטיח, שהם מבקשים שיפתחו לנו ולראות, נכון? מקטין מידע אסימטרי. בסדר? למה אני קונה חצי אבטיח? כי אני יודע על מידע אסימטרי. לא יעבדו עליי. מה אנחנו עושים בהקשר של מניות? זו בעצם אנלוגיה הרי לשוק ההון, כן? שוק ההון יש מניות, אם אין לי מידע, אף אחד לא יסחור בהם. מה הם הפתרונות? בודקים מידע, בודקים היסטוריה. יפה. מה עוזר לנו בהקשר הזה הרגולטור? מה חייבות לעשות חברות בורסאיות? לפרסם את המידע הרלוונטי. לפרסם רבה. דוחות כספיים וכל מיני דברים כאלה. מעולה. חברות בורסאיות, בואו נתחיל ככה. באופן כללי חברות צריכות לפרסם דוחות עסקיים כל תקופה. חברה לא ציבורית פעם בשנה, בסדר? אבל חברות ציבוריות, מי יודע כל כמה זמן מפרסמים דוחות? רבעון? רבעון. נכון, אתם כולכם צודקים, כל רבעון צריך לפרסם דוחות כספיים. שהם מספקים שקיפות על מצב החברה, אוקיי? בכל רגע נתון. חוץ מזה, אם חברה רוצה לגייס עוד כסף בבורסה, מה היא צריכה להוציא? איך קוראים לנייר הזה? אתן לכם רמז, דיברנו על שקיפות. תשקיף. תשקיף, למה קוראים לזה תשקיף? כי הוא מייצר שקיפות, מקטין מידע אסימטרי. תשקיף אומר מה המצב של החברה ולמה היא צריכה את הכסף. אוקיי? ואם זה לא מספיק, יש את האתר של הבורסה. כל פעם שקורה משהו מהותי בחברה, מה היא צריכה לעשות? לדווח. לדווח לבורסה, תודה ליאור. לדווח לבורסה, תראו כמה כלים רגולטוריים יש לנו להקטין מידע אסימטרי. למה? כי אנחנו רוצים להגדיל את ההשקעות. שיותר חברות יוכלו לקחת הלוואות, שיותר חברות יוכלו להנפיק מניות, להשיג הון, הון פיננסי למימון העסקים שלהם. אוקיי? שזה בעצם בגדול מה שסוגר את כל הנושא של השיעור הזה, נכון? כי אנחנו כל הזמן מדברים על איך מגייסים כסף. אז כל הנושא של מידע אסימטרי בעצם נועד להסביר לנו שאנחנו רוצים באמצעות הרגולטורים לייצר כמה שיותר מנגנונים שמקטינים מידע אסימטרי, בשביל שחברות יוכלו לגייס יותר הון, הון עצמי והון זר. טוב, זהו להיום. ההמשך שלנו מורכב מהדברים הבאים. קודם כל, הכל כבר עם מצגות, כי הכל בזום השנה, נכון? אז הכל עם מצגות, אבל ככה. רוב הקורס מתעסק בצד של החוב, בסדר? אנחנו נדבר על אגרות חוב, נזכיר את התמחור. חלק למדו את זה כשהם למדו מימון לפני סמסטר או שניים, חלק למדו את זה לפני 5 שנים, אני לא יודע. בואו נעשה איזה ישור קו. זה השלב הראשון, בסדר? גם אם למדתם קורס מימון, לא בהכרח למדתם אותו בהקשר של אג"ח, בטח לא בדברים יותר מתקדמים באג"ח. נדבר על השוק הישראלי, ששוק אג"ח החברות בישראל רק נוסד בתחילת שנות ה-2000, זה שוק מאוד מאוד צעיר. נזכור טיפה את המצב כאן. נדבר על דורציה, בעברית מח"מ, משך חיים ממוצע, נושא שקשור לאגרות חוב, ומאוד מאוד רלוונטי, הוא מדבר על האורך, משך ההלוואה, בסדר? אבל הוא מאוד חשוב, יש הרבה שקשולים שקשורים לזה. נמשיך לדבר על משהו שהוא חצי אג"ח וחצי גם דברים אחרים, וזה המבנה האתי של שערי הריבית. נדבר בצורה רחבה יותר על הסתכלות על ריבית לטווח קצר, טווח ארוך, איך אני יודע מהם הציפיות לטווחים ארוכים.
ואז נדבר שיעור אחד בלבד על מניות ועל הנפקות ודיבידנדים. הורדתי את החלק הכמותי של תמחור מניות על סמך דיבידנדים בסמסטר, יש לנו פחות שיעורים, אבל את הדיון השארנו. ואז אנחנו עוברים למבנה ההון. אז כאן קודם כל נדבר על השפעת המינוף, מבנה ההון, על הרווחיות בעלי המניות, ואחר כך נדבר על ההשפעה של המינוף על שווי החברה, אבל חלק הזה, 2.5 שיעורים חישובים כמותיים ירד, ואנחנו רק נזכיר את המודלים האלה בשביל שיהיה לנו בסיס לנקודת ההמשך לדיון לא ארוך מדי על מינוף בהקשר של החברה, כי אי אפשר בלי זה. הקורס הזה הוא ניהול פיננסי, זה משהו שמאוד מאוד חשוב לי להעביר לכם. אם הזמן יאפשר, נדבר גם קצת על מימון המונים, זה מכשיר פיננסי נוסף, עדכני יותר, הכוכבית כאן, כי יכול מאוד להיות שלא, בסדר? ואולי אפילו יהיה לנו טיפה זמן לחזרה. אבל בואו, בלי נדר מה שנקרא. אוקיי? שיעורי בית להיום אין, אבל מהשיעור הבא נתחיל כבר לעשות דברים שהם גם קשורים לשיעורי בית. המצגת תמיד תהיה לפחות קצת לפני השיעור, בסדר? אני אשתדל אפילו קצת יותר. כל התרגילים כבר מוכנים באתר, כולל פתרונות, לא להגשה, אין לכם כרגע מה לעשות. אוקיי? אני חושב שזהו להיום. יפה. אז חבר'ה, תודה רבה לכולכם. מקווה שלא ניפחתי לכם יותר מדי את הראש, היה הרבה מידע, מהשיעור הבא זה יתחיל להיות יותר ממוקד. יאללה, שיהיה לכם המשך שבוע שקט, סוף שבוע נעים ככל שניתן, ונתראה שבוע. ביי. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, להתראות.